משפחות שכולות יקרות, בהתקדש יום הזיכרון ככל שנה ושנה, נציין גם הפעם את יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי פעולות האיבה. לצערנו, אמנם במתכונת שונה, וזאת בגלל ההתרחשויות הרות הגורל הפוקדות אותנו בימים אלה. אנחנו עם חזק ומדינה חזקה, ויש בכוחנו להמשיך את שגרת החיים ולא לוותר על כל הדברים החשובים בחיינו. יום הזיכרון הוא יום ציון דרך לאירוע חשוב בחיינו, לכם וגם לנו, ולכן לא יעלה על הדעת לבטלו או לדחותו. אנו מציינים זאת בדרך מיוחדת והאפשרית בימים אלה. כולנו מקווים כי בשנה הבאה נציין זאת בדרך נאותה. הטקס משודר ברגע זה בדף הפייסבוק של מועצה אזורית שדות נגב ומתנ"ס שדות נגב, וכן בערוץ היוטיוב של המועצה. יזכור, יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות והחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויבל על זיו העלומים, וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הדלקת משואת הזיכרון, שירן דנינו. קוצים, מילים אביב גפן, בביצוע דביר דהן והרכב להקת הנוער שדות נגב. זה כל מה שנשאר בי, הפרחים שאת נתת לי קמנו בינתיים. דרכים בהן אני הלכתי, עכשיו חוזר על עקבותיי, אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות נייר במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק. אני אדם משום מקום,
שמחפש לו רק סיבה לנשום. שלא נותנים לשכוח, דוקרים אותנו ולא מרפים. לכל אחד יש זכות לחלום, סירות יער במים, רציתי רק לשוט הכי רחוק. סיבה לנשום, רק סיבה לנשום, רק סיבה לנשום, רק סיבה לנשום, רק סיבה לנשום. מגש הכסף, מפיגל עידן. מגש הכסף, נתן אלתרמן. והארץ תשקוט, אין שמיים מודמת, תעמעם לאיתה על גבולות השנים, ואומה תעמוד, קרועת לב אך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, היא תקום למול סער, עמדה תרם יום, אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו, נערה ונער, אט אט יצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים, את עקבות יום הפרך וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נאורים עבריים. דום השניים יגשו, ועמדו לב לינוע, ואין אות אם חיים הם או אם ירועים. אז תשאל האומה, שטופת דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו, ונפלו, לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. הצבי ישראל, הצבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו וגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הערלים. הרי וגלבוע על טל ועל מטר עליכם ושדי תרומות, כי שם נגעל מגן גיבורים, מגן שאול בלי משיח בשמן. מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור, וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויונתן, הנהבים והנעימים בחייהם ובמותם, לא נפרדו. מנשרים קלו, מאריות גברו. בנות ישראל אל שאול בחנה, המלבישכן שני עם עדנים, המעלה עדי זהב על לבושכן. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יונתן, על במותיך חלל. צר לי עליך, אחי יונתן,
נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה. נצפה במצגת קריאת שמות הנופלים. רב תוראי מאיר אהרוני, זכרו לברכה, בן ספיה ורפאל. תוראי מתתיהו אורן חלבג'י, זכרו לברכה, בן גולנדה ויוסף. סמל ראשון יהודה עזרד, זכרו לברכה, בן עליה וחנניה. סמל ציון אלמסי, זכרו לברכה, בן מזל ושמואל. סמל ראשון אברהם גד אבי אופנר, זכרו לברכה, בן רעיה ויוסף. סגן עזרא אשר, זכרו לברכה, בן בתיה ואורי חיים. תוראי שלמה סלומון בקרי, זכרו לברכה, בן אסתר ורחמים. סמל יואב בן נון, זכרו לברכה, בן הגר וזאב. רב סרן עובדיה ברוכי, זכרו לברכה, בן שמחה וססון. תוראי יוחנן גינסברג, זכרו לברכה, בן הילזה ואביגדור. גליל גרוסי, זכרו לברכה, בן חנה ואהרון. מנחם דדון, זכרו לברכה, בן חיריה ושלום. סגן חיים דובקין, זכרו לברכה, בן זהבה ונתן. תוראי אברהם דנינו, זכרו לברכה, בן עליזה ודוד. רב תוראי יקותיאל דרורי, זכרו לברכה, בן יונה ואברהם. רב סמל יוחנן הילברג, זכרו לברכה, בן בריינה ושמריהו. אביטל וולנסקי למפרט, זכרה לברכה, בת מלכה ושלום. אברהם יצחק אבי וולנסקי, זכרו לברכה, בן חווה ועודה. רב סמל יהודה וייס, זכרו לברכה, בן רבקה ונתן. סגן מתן זגרון, זכרו לברכה, בן ורדה ובנימין. תוראי אריה יוסף מתת, זכרו לברכה, בן חנה וישראל מקיטס. רב תוראי חיים חדד, זכרו לברכה, בן שרה וחי יוסף. רב תוראי מיכאל חלילי, זכרו לברכה, בן טאוס וחביב. תוראי דוד משה טבק, זכרו לברכה, בן עמליה ומנחם מני. סמל אברהם טרבלסי, זכרו לברכה, בן אסתר ומשה. רב תוראי גיורת רטנר, זכרו לברכה, בן רבקה ושמואל. תוראי ראשון אליעזר יגנה, זכרו לברכה, בן סולטנה ואפריים. תוראי משה יוסף יואל, זכרו לברכה, בן פאולה ושמואל חיים. רב תוראי גולן יעקבי, זכרו לברכה, בן בתיה וניסן. סמל שלמה יסקולקה, זכרו לברכה, בן מלכה ואפריים. עמיתי יקותיאל, זכרו לברכה, בן חיה ושלמה חיים. סמל ראשון שלמה סלומון כהן, זכרו לברכה, בן לאה ומאיר. הילד השחר רבי, זכרה לברכה, בת חנה והרב יצחק. תוראי אליהו ליכטנשטיין, זכרו לברכה, בן פנינה ויעקב. רב סמל מתקדם תל מזוז, זכרו לברכה, בן ג'יריה ומבורך. תוראי שמואל ראובן מצנר, זכרו לברכה, בן חווה לאה ואברהם נתן. רב תוראי יוחנן נגר, זכרו לברכה, בן לאה ומישאל. תוראי ראשון שלמה נזר, זכרו לברכה, בן ביה ומבורך. תוראי שושן סבן, זכרו לברכה, בן כמונה וססון. תוראי עמוס סבג, זכרו לברכה, בן מזיאנה ופנחס. אילן סודרי, זכרו לברכה, בן סימי ואשר.
הרב טוראי אליהו ניסן עלי זרוני, זכרו לברכה, בנחמיה אסתר ומודחי. סמל נתן עברון, זכרו לברכה, בן שושנה ורעומה. סמל צבי צביקה עתיה, זכרו לברכה, בן דינה ואושוב. סמל אליעזר לייזר ענבי, זכרו לברכה, בן אסתר ויצחק. סגן אמנון עסיס, זכרו לברכה, בן ג'יריה, אסתר ואליה. תוראי יעקב יקי פיירברגר, זכרו לברכה, בן חיה ויוסף. תוראי אליעזר פלדמן, זכרו לברכה, בן מרים יחזקאל. סמל ראשון יאיר פרוכטר, זכרו לברכה, בן חנה ומיכאל. תוראי מנחם פרייזלר, זכרו לברכה, בן רחל ושלמה. רב תוראי יהודה קינן קיינס, זכרו לברכה, בן חנה וחיים. תוראי עזרא קדימי, זכרו לברכה, בן שקופה ואליה. סמל ראשון אריה רובין, זכרו לברכה, בן זקיה וחנות. סמל מיכאל שמואל, זכרו לברכה, בן רות ופרנק. סגן אריה ארי, רון לידר, זכרו לברכה, בן אסתר ובנימין. סגן רענן ססי, זכרו לברכה, בן רחל וציון. יהי זכרם ברוך. לימוד משניות ואל מלא רחמים מפי הרב מיכאל אדראי. לעילוי נשמתם, לזכותם של המתים, ביום הזיכרון לחללי צהל אנחנו לא אומרים את המשניות לזכותם של הנופלים, אלא בזכותם של הנופלים. אנחנו צריכים לזכור שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים בזכות הקורבן של המשפחות ושל הנופלים. משוח מלחמה. לפני שיוצאים למלחמה, על פי ההלכה, הכהן מדבר אל העם. משוח מלחמה, בשעה שמדבר אל העם, מרומם את רוחם, בלשון הקודש היה מדבר, הוא היה מדבר אך ורק בעברית, שנאמר, והיה כקרובכם אל המלחמה, וניגש הכהן. זה כהן משוח מלחמה, לא הכהן הגדול, אלא סוג של כהן גדול שנמשך בשביל לדבר אל העם ולהכין אותם למלחמה. ודיבר אל העם בלשון הקודש. ואמר עליהם, שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה על אויביכם, ולא על אחיכם, זה לא מלחמת אחים, אלא מלחמה על אויבים, לא יהודה על שמעון, ולא שמעון על בנימין, בתנ"ך לפעמים היו מלחמות פנימיות, שאם טיפלו בידם, ירחמו עליכם, כמה שנאמר, היה מלחמה בין יהודה לישראל, שבסופו של דבר ישראל ניצחו, ושם כתוב, ויקומו אנשים אשר נקבו בשמות, ויחזיקו בשביה, וכל מערומיהם ילבישו מן השלל, וילבישום, וינעילום, ויאכילום, וישקום, ויסוחום, וינהלום בחמורים לכל כושל, ויביאום יריחו עיר התמרים אצל אחיהם, וישובו שומרון. על אויביכם אתם הולכים, שאם טיפלו בידם, אין מרחמים עליכם, אתם חייבים לנצח. אל ירח לבבכם, אל תראו, אל תחפזו, אל ירח לבבכם מפני צהלת סוסים וצחצוח חרבות. מי שחלש עושה הרבה רעש. אל תיבעלו מרעש, אל תיבעלו מרעש של התקשורת. זה, אתם תנצחו את זה. אל תראו מפני אגפת ריסים ושפעת הקלגסים. אל תחפזו מכל קרנות. בעולם העתיק היו עושים הרבה רעש במלחמה כדי להבהיל את האויב. אל תיבעלו. ככל שיש יותר רעש, סימן שיש פה פחות כוח. אל תארצו מפני כל צווחות. כי השם אלוהיכם ההולך עמכם. הם באים בניצחונו של בשר ודם, ואתם באים בניצחונו של מקום. פלישתים באו בניצחונו של גוליאת. מה היה סופו? לסוף נפל בחרב, ונפלו עמו. בני עמו, בני עמון, באו בניצחונו של שובח. מה היה סופו? לסוף נפל בחרב, ונפלו עמו. ואתם, אי אתם כן, כי השם אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם, זה מחנה הארון. בכל מקום שיש מחנה מלחמה, השכינה נמצאת עם הצבא, וזה מחנה הארון שתמיד נמצא עם הצבא הישראלי. אנחנו נגיד אל מלא רחמים.
אל מלא רחמים, שוכן במרומים, ממצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים תאורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזהירים, לנשמות הקדושים שנלחמו בכל מערכות ישראל במחתרת ובצבא הגנה לישראל, וכל חללי פעולות האיבה בארץ ובעולם שמסרו נפשם על קדושת השם, העם והארץ, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם. לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהיה מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבותם, ותעמוד לכל ישראל זכותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. קדיש בשם המשפחות השכולות מפי מר שלום קרמי. התגדל והתקדש מרבה. אמן. בעלמה דברי חרותי והמלך מלכותי והספח וקנה וחרם משחר. אמן. בחיי חון, עומים חום נוחד לכל בית ישראל בעגלה וזמן קרי ואמרו אמן. אמן, יש מרבה. אמן, יש מרבה ברך לעלם לעלמלמיה. יתברך והשתבח והתפאר, תומם, מתעשה והתאדר והתעלה ותעלל. שמעד וקדשה בריחו. אמן. להלה מן כל ברכתה, שירתה, שבחתה ונחמתה, דמירה בעלמה ואמרו אמן. אמן. על ישראל ועל בנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון. דסקים וראית הקדישתה, די באתר, דין ודיר בכל אתר ואתר. יהלה נעון חינה וחסדה ורחמים מן קודם ורשמיה וערעה ואמרו אמן. יש למה רבה משמיה, חיים וסבה ושואה ונחמה. זבה, רפואה, גולה, וסלחה וחפרה, ורווח וצלה. לנו כל עמו ישראל, אמרו אמן. עושה שלמה ורחמה, ויעשה שלמה למה לכל עמו ישראל, ואמרו אמן. תהיה נשמתה צרור בשפה אמרים. אמן. פתיחה לקדיש אחר מיטתם של הרוגי מלכות, שי עגנון. מלך בשר ודם, שיוצא למלחמה על אויביו, מוציא חילותיו, להרוג ולהרג. ספק אוהב את חילותיו, ספק אינו אוהב את חילותיו. ספק הם חשובים בעיניו, ספק אינם חשובים בעיניו. ואפילו חשובים בעיניו, חשובים הם כמתים. שכל היוצא למלחמה, מלאך המוות כרוך בעקבו ומתלווה לו להורגו. פגע בו חץ או סייף, או חרב, או שער מיני כלי משחית ונהרג, מעמידים אחר במקומו, ואין המלך מרגיש בחסרונו. אבל מלכנו, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, מלך חפץ בחיים, אוהב שלום ורודף שלום, ואוהב את ישראל עמו, ובחר בנו מכל העמים. לא מפני שאנו מרובים חשק השם בנו, כי אנו המעט מכל העמים. ומתוך אהבתו שאוהב אותנו ואנו מעטים, כל אחד ואחד מעמנו חשוב לפניו כלגיון שלם, לפי שאין לו הרבה להעמיד במקומנו. נפקד חס ושלום אחד מישראל, באה פחת בלגיונותיו של המלך, ובאה תשוט כוח כביכול במלכותו יתברך. לפיכך, מתפללים אנו ואומרים, אחר כל מת מישראל, יתגדל ויתקדש שמי רבה. אם כך, אנו מתפללים ואומרים, אחר כל אדם שמת, קל וחומר, על אחינו ואחיותינו, הנאהבים ונעימים, בני ציון היקרים, הרוגי ארץ ישראל, שנשפך דמם על כבוד שמו יתברך, ועל עמו, ועל ארצו, ועל נחלתו. לפיכך, אחינו כל בית ישראל, המתאבלים באבל הזה, נכוון את ליבנו להבינו שבשמיים מלך ישראל וגואלו, ונתפלל עלינו ועליו כביכול. יתגדל ויתקדש
שמי רבה, דאלמר דברי חירותי וימליך מלכותי, וכן כל הפרשה כולה. ונזכה ונחיה ונראה עין בעין, עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. קטע קריאה מנאום באוניברסיטה העברית מהרמטכ"ל דאז יצחק רבין, מפי תמיר חדד. לאחר מלחמת ששת הימים נשא יצחק רבין זיכרונו לברכה, אז רמטכ"ל צה"ל, נאום באוניברסיטה העברית בירושלים, וכך אמר: המלחמה היא עניין קשה ואכזרי בעיקרו, מלווה בהרבה דם ודמעות, אך דווקא במלחמה זו שעברה עלינו באו לידי ביטוי גילויים מופלאים ונדירים של אומץ לב וגבורה, בצדם של גילויים אנושיים של אחווה, רעות ואפילו שער רוח. מי שלא ראה אנשי צוותו של טנק הממשיכים בתקיפת הסתערות כאשר מפקדם הרוג ורכבם פגוע קשה, חבלנים שסיכנו את חייהם למלא את חברם הפצוע בשדה מוקשים, מי שלא ראה את הדאגה התזזית והמאמץ שמגלה חיל האוויר כולו כדי לחלץ טייס שצנח בשטח האויב, אינו יודע מסירות של חבר לחבר מהי. השיר מכתב קטן, מילים דני רובס, בביצוע דביר דהן והרכב להקת הנוער שדות נגב. איש אחד רחוק מכאן, ובו תמונה שיש בזיכרון ישן, שנינו מחייכים למצלמה לפני שהוא הלך למלחמה. ידו הייתה כשהוא חיבק אותי, כבר לא בוכה גם לא בלילה לבדי, רק הזמן חובש את הפצעים האלה שבחוץ בעת ההם שלא רואים. יש ודאי במקום נסתר תשובה לכל דבר, אז למה דווקא לי? נגמר הכל לפני שהתחיל. מכתב קטן לאיש אחד רחוק מכאן, ובו ריחות שדה פתוח של דגן, כף רגלנו על האדמה לפני שהוא הלך למלחמה. ידו הייתה כשהוא חיבק אותי, כבר לא בוכה רואה כמו בהילוך איתי, כל הנשימות הרגעים האלה שבחוץ ואת ההם שלא. יש ודאי במקום נסתר תשובה לכל דבר, אז למה דווקא לי? דווקא לי נגמר הכל לפני שהתחיל.
דבר המשפחות השכולות, מר יחזקאל יגנה. מכובדי ראש המועצה, מר תמיר עידן, חיילי צה"ל, מארגני הטקס, משפחות שכולות, תושבים יקרים, מכובדיי כולם. אני עומד לפניכם נפעם ונרגש כבן למשפחת השכול להעלות את עוז רוחם ומורשתם של ההולכים לפני המחנה. בשל צוק העיתים אנחנו רחוקים, אך בפעימות הלב אנו צמודים זה לזה. מכאן אני רוצה לחבק את כל המשפחות בחום, כל אחד ואחד מכם. כשאני מסתכל על הגל עד ונזכר באחי אליעזר זיכרונו לברכה שנפצע במבצע ליטני ואחרי כמה חודשים נדרז על ידי מסעיד ממזרח ירושלים, אני גם נזכר בכל המשפחות, מכיר כמעט את כולם, את חבריי לספסל הלימודים ממושב שרשרת ושיבולים, את ידידיי ממושב מלילות, כמעט מכיר את כל המשפחות, קיבוצים, מושבים, מרכזים קהילתיים, כולם לקחו חלק במאבק על תקומת ישראל. לכן, זו שעה שמאחדת את כל האומה. שעה של בכי והתרוממות רוח. שעה שהצפירה והדומיה מצמררת את נפשנו. רגע שמשתק את המחלוקות. רגע שמפורר כל חומה של ניכור וזרות. זו שעה שיש תמיד עולה ומלהטת את חדרי הלב. רגע לפני מצלות הניצחון. נתבונן פנימה אל עצמנו, נביד אל הנופלים. נתייצב בהכנעה מול בתי השיש הדוממים. נקשיב לצעקות הדממות החלות לכאב הפועם בחדרי הלב. רגע לפני תרועת המנצחים, נניח לכאב לחדור. נניח לדמעה הנושרת כדברי המשורר יהודה לוי, עין במר בוכה ולב שמח. משפחות שכולות אחים לכאב. בתי השיש הדוממים שורות שורות זועקים סיפורי חיים, אהבות, חלומות, תקוות שנגדעו, זיכרונות שעפו ברוח. ביום זה הלשון נעלמת, לא כי אין לה מה לזעוק, אלא משום שאין בכוח המילים להביע את עומק הצער של המשפחות. ברגע זה אנו פותחים את להבות הכאב, את מבערי החנג אל תוך סערת הנפש. מצפים לגלי ההדב, אולי בהם תמונה נחמה פורטה. הדמעות הנשרות מחלחלות אל עמקי האדמה הרותחת בדמה מתוסס. כמו חולות נדודים, כמו ענן שחור, כמו אפלה, שבועים בין כותלי העצף המשתק וחור שחור נפער בלב. לכן חובה מונחת על כתפינו לעסוק במשמעות קורבנם למען העתיד. כפי שאמר יגאל אלון, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. אחי, בתקופה זו, למרות המשבר שאנו נמצאים בעיצומו, מרקד בתוכנו זרע מחלוקת, אש השנאה, לעתים הלבוד מאיימות לחלוד את כל מה שהנופלים נלחמו למען ביתנו הלאומי. חובה על המנהיגות הלאומית לשלוט בגובה הלהבוד, להטיז עליהם מאחדות, להפוך את הבערה ללפיד שמאיר. עלינו לצמוח מתוך ההבדלים שיעשירו את הווייתנו הלאומית. תושבים יקרים, משפחות שכולות, עלינו להכריע את המחלוקות בשכנוע ולא בכללות, בהקשבה ולא בצעקה, באהבת חינם ולא בכיכר העיר. נהיה מתלמידיו של הלל הזקן שהמשנה אומרת, הלכה כבית הלל, מפני שהקדימו דברי בית שמאי לדבריהם, היו קשובים לדעות אחרות, לכל חלקי העם. עלינו לבנות גשרים על פני התום המבעיתה, חובה להכיל את כל קשת הצבעים שמקורם באור האלוקי, להקשיב לכל הקולות והצללים שמתנגנים כהרמוניה בלבבות העם. משפחות יקרות, הנופלים הם מכל שדרות העם, מכל נופי המולדת, מורשתם חקוקה בשרשרת זהב. את חיוכם תמנו בשדות הקטל, באשר צעדו על הקרב, הביטו למוות בעיניים והמוות השפיל את פניו. בליבם הייתה רק תקווה אחת, להיות עם חופשי בארצנו. הקולות והפנים הניבטים אלינו קוראים לפיוס לאומי, לאחדות המחנה, להסכמות לאומיות למען חיים. כדברי משורר תהילים, אז ימלא צחוק פינו. הלוחות השיש חרוטים תאריכים, שמות, שמספרים מאבק של למעלה מ-150 שנה. מלאכתנו לא תמה, עלינו כדברי גדול הרבנים הרב קוק, להבעיר את אור הציונות בכל הלבבות, בכדי להגביר את הניצוצות. ניצוצות האור הטמון בנו. נסתכל בעין טובה על כל היש,
אנו במעלה ההר, נביט באזורנו שדות נגב ונתגאה לאלה פסגות טיפסנו, משפחות יקרות. נכון, אנו עדיין שואבים אבק דרכים, אך עוד יבוא היום שנשאב אוויר פסגות. כפי שחזה הנביא יחזקאל שאני מאוד אוהב, וישובו על הארץ וישבו עליה, המה ובניהם ובני בניהם עד עולם. אויבינו עסוקים באתמול ובאומללות, אנו נעסוק בחיים ובקדמה. ונשמור על ביטחוננו, כפי שאמר יוני נתניהו, כמה חזקה אומה, ברגע משבר האצבעות הופכות לאגרוף פלדה. עדיין לא הגיע עד לקבל, עלינו לתת את הלב על הנשמה, רק לתת, לא לקחת, לא לבקש, חובה לחזור לערכי החלוציות, לחנך לדרכו של נחשון בן עמינדב, לפרוץ קדימה. כל השירים והחלומות של הנופלים חקוקים כאבני זיכרון, רקומים בשדות האש, בראשי ההרים חרוזים, במעיינות הבכי מעוצבים. הסופר הלאומי שלנו שי עגנון אמר בקבלת פרס נובל, אילו אתם הגויים לא הייתם מחריבים את ירושלים, עד היום היינו שומעים את שירת הלווים. אבל אנו לא נפסיק לשיר, נשיר אותו בכוח, נשיר אותו בכאב, וגם נשאיר אותו בגיל. והשיר שלנו באזור שדות נגב הוא חקלאות פורחת, יישובים סקסקים, קהילה מלוכדת, אזור תוסס, ששמעו בימים אלה, בימי הקורונה, יצא למרחקים, בסולידריות, בסיוע למבוגרים, בעזרה למשפחות קשות יום, באמונה בצדקת הדרך. זה סוד כוחנו, זאת גאוות היחידה שלנו. כפי שאמר הרב קוק, מרגעי אורה אלה העולם מתמלא חמה. המשורר הלאומי נתן אלתרמן אמר, גופי נקטן ומתנמך, אך ראשי כל כך גבוה. יום גדול ממתין בפתח לשדות נגב, יום צעיר וחדשני, מצפה לנוער הנפלא שלנו. אז בואו לעבוד סמל, דגל ועוד, לחזק באבני המקום את זכר הנופלים. זו משימת הדור, זו משימת חיינו. כאן זה בית, כאן זה הלב, נצדיע לגבורתם, ננצור את זכרם. תודה. דבר נציג צהל, אלוף פיקוד הדרום, האלוף הרצי הלוי. תושבי הדרום, אנשי שדות נגב יקרים, יום הזיכרון ויום העצמאות הם ימים של קרבה. השנה אנחנו זוכרים אחרת, אנחנו חוגגים אחרת. שדות נגב ופיקוד הדרום מחוברים בקשר חזק כבר מקום המדינה. במלחמת העצמאות, במבצע יואב, נכבש כל השטח של מרכז הנגב ובתוכו גם השטח של מועצה אזורית שדות נגב. במבצע הזה נפלו 120 לוחמים. זה מחיר כבד. אם הם היו היום בחיים, הם היו בני מעל 90 שנה, היו להם ילדים, נכדים, נינים, משפחות רבות שאפילו לא קמו. המחיר הזה הוא מחיר גדול, הוא כרוך בעצב רב, אבל אנחנו יודעים שלא היינו יכולים לחיות כאן בלי הנכונות הזו להגן, להסתכן, להקים כאן מדינה ולחיות בה בביטחון. גם היום צה"ל מגן על הדרום, אנחנו איתכם אנשי שדות נגב בימים הקשים, בימים השמחים, וגם מאוד מאוד רוצים לעזור באתגרי הקורונה. יש לנו חובה לשמר את הנכונות, להסתכן ולהגן מול כל אתגר שידרש. יש לנו חובה להיות מוכנים תמיד, ויש לנו זכות אחת גדולה, ללבוש מדים, להצביע לדגל כאן במדינה שלנו, ולהגן עבור עוד שנים רבות מאוד של עצמאות. זיכרון ועצמאות הם דברים בעיקר של מחשבה והרגשה. מחר ביום הזיכרון לא נעמוד כולנו בבתי הקברות. אנחנו המפקדים בצה"ל נעמוד בקבוצה מצומצמת בכל בית קברות ונייצג אתכן, המשפחות, אזרחי ישראל ובעיקר את המשפחות השכולות. אנחנו נזכור מרחוק ונחגוג יום לאחר מכן את יום העצמאות בדרך המיוחדת שמתאימה לשנה הזו. מפסח ליום העצמאות כל שנה אנחנו עושים מסע מחירות לאחריות, גם השנה אנחנו עושים את זה אחרת עבור עוד הרבה שנים של עצמאות, של סגסוג, של פריחה. אז שיהיה יום זיכרון משמעותי, שונה,
יום עצמאות שמח, ואנחנו איתכם ביחד. דבר ראש המועצה, מר תמיר עידן. משפחות שכולות, אלוף פיקוד הדרום, חברי מליאת המועצה, תושבים יקרים. השנה לראשונה בכל שנותיה של המדינה, אנו מקיימים את הטקס ללא קהל, בעקבות הנחיות משרד הבריאות והתפשטות נגיף הקורונה בישראל. אמנם אינכם יושבים עמנו כאן כבכל שנה, אך תחושת היחד והאחדות קיימת ומורגשת. את דרכנו בשבילים המפותלים המובילים לרחבת האנדרטה לזכר הנופלים, אנו עושים כל שנה בנפרד. איש איש מכונס בגפו. כל אחד מאיתנו חושב, מהרהר, מתגעגע, לאהוב או לאהובה שנפלו בהגנה על המולדת. כולנו מתכנסים תחת הכאב הלאומי המשותף, הכאב העז של העם ששחל את היקר לו מכל, בהגנה על המולדת ובמאבק חסר פשרות על חירותנו. לפני רגעים אחדים, כל הצפירה פילח את השקט, את הדממה, אותה צפירה שבעקבותיה כולנו חשים תחושת מועקה, עצב וכאב גדול על יקירנו שנפלו ולא ישובו. לכבודכם ולזכר הנופלים, אנו מתייחדים היום עם הכאב ומנציחים את גבורתם, אותה גבורה שתזכר לעולמים ותעבור מדור לדור. אמנם סדר היום השתנה בחודש האחרון בעקבות התפרצות נגיף הקורונה, והנושא הביטחוני נדחק מעט לשוליים. אך אסור לנו לשכוח, הקורונה תיעלם בעזרת השם, החיים יחזרו למסלולם, ואיתם הבעיות והאתגרים הביטחוניים. המתח השורר באזורנו ולדאבוני, גם סבבי הלחימה שמתחדשים מעת לעת. פעולות האיבה שביצעו מחבלים נגד תושבי מדינת ישראל התחילו עוד בימי הראשונים של המדינה. התאום המוסרית הקיימת בינינו לבין המרצחים חדורי ההסתה היא עצומה. אנו שרק רוצים לבנות והם שרוצים להרוס. אנו ששואפים לשלום והם מחרחרי המלחמה. רק לפני מספר ימים מצאנו באחד משובי המועצה בלוני תבערה שנשלחו על ידי טרוריסטים מעזה, מה שממחיש גם כעת אין באמת רגיעה. הטרוריסטים לא נחים ומנסים בכל דרך לשבש את שגרת חיינו. לפני כשבוע ציינו את טקס יום השואה. אני חושב שלו רק אפשר היה לשאול את אלו שנתלשו מביתם, את אלו שנתחסו לתוך קרונות המסע בדרכם למכונות ההשמדה. לו רק אפשר היה לשאול האם יגיע היום של העם היהודי יהיה צבא שיגן עליו? קרוב לוודאי שהם היו עונים שלא יהיה צבא. מכיוון שלא תהיה מדינה. מדינת ישראל הוקמה בזכות החזון והנחישות, אך בראש ובראשונה בזכות ארגוני השמירה, המחתרות, ארגוני הביטחון וצה"ל. את קווקווי העץ של אסירי המחנות החליפו נעליים צבאיות, ומאז ועד היום עומד צה"ל ברוך השם על המשמר כמגן העם, אך המחיר כידוע כבד מנשוא. למרות הכאב, למרות האובדן, אין לנו לעם היהודי ארץ אחרת. לכן אנו מחויבים כולנו לצעוד באותו השביל, באותו הנתיב ובאותה הדרך אשר התוו לנו גיבורי ישראל. משפחות יקרות, לצערנו בעקבות הנחיות משרד הבריאות ובמטרה לשמור על בריאותכם, לא תוכלו לעלות לקבר יקיריכם מחר, יום הזיכרון. ובעקבות כך, ביומיים האחרונים, מנהלי מחלקות במועצה ובני הנוער המדהימים שלנו נרתמו והגיעו אל קברי החללים של בנינו ובנותינו בשדות נגב. הדליקו נר לזכרם, הקריאו פרק תהילים והניחו זר. פעולה זו אמנם איננה באה להחליף את ההגעה שלכם, אבל היא עוד צעד בו אנו מכבדים את הנופלים ומחברים את הדור הצעיר למורשת. אני רוצה לשתף אתכם במספר שורות שפרסמה ורדה פומרנץ, אם שכולה ובעברה קצינת נפגעים בצה"ל. מספר שעות לפני כניסתו של בנה דניאל זיכרונו לברכה לסג'איה, דיברו השניים בשיחת טלפון. ורדה בהחלטה של רגע הקליטה את השיחה, מה שלימים התברר כשיחה האחרונה שלהם. בשיחה בין השניים נשמעת האם אומרת לבנה, תהיה חזק, סגור הוא ענה לה. לאחר מכן הוא סיפר שהוא בחר לא לכתוב על דף את המכתב טרם הכניסה, אלא בתוך הפלאפון. איך המציאו את הטלפון שאלה האם? ובנה השיב, הפלאפון נמצא אצל המפקדים, זה בתוך תיקייה בפתקים. ורדה שאלה את בנה אם הוא רוצה להגיד לה מה הוא רשם, ודניאל השיב, לא, לא, זה רק למקרה ועדיף שלא, האם השיבה בחזרה, ישמור אלוקים, זה לא יקרה, אמן ואמן.
לאחר מותו הקריאה ורדה את המכתב וככה היה כתוב. למשפחה האהובה שלי, בחיים לא חשבתי שיכתוב דבר כזה. לא יודע מה אומרים, כי הכל כבר אמרתי בטלפון. מה יש לי להוסיף? אולי זה בעצם משהו בשבילי? לתת לכם לייחס בו. חשוב שתדעו שאני שמח שנולדתי למשפחה הזו. אני שמח שהתגייסתי לגולני ועשיתי הכל הכי טוב שלי. אם אתם קוראים את זה, סימן שאני סיימתי את הקריירה שלי. אבל לפחות נלחמתי בכבוד ואני שמח, תהיו בטוחים שאני שמח. חשוב שתדעו את זה. משפחות יקרות, לצערי הריבונות על ארץ ישראל נקנתה בייסורים רבים. אותם ייסורים שבעקבותיהם כולנו מרכינים היום ראש ומתייחדים עם זכר הנופלים. אני מאחל לכולנו שנדע לאסוף ולאחות את השברים, נדע לתמוך זה בזה ויחד, רק יחד, נגיע אל עתיד טוב יותר שיהיה לילדינו לדורות הבאים. על כולנו לעשות הכל בכדי להגשים את דברי הנביא ישעיה, וחיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, יהי זכר חללי מערכות ישראל ברוך וחקוק בלב ישראל לדור ודור. הנחת זרים. זר ממשלת ישראל, חיילי חטיבה צפונית, אוגדת עזה. זר צבא ההגנה לישראל, חיילי החטיבה הצפונית, אוגדת עזה. זר, מועצה אזורית שדות נגב, ראש המועצה מר תמיר עידן. זר המשפחות השכולות, מירי אמיתי. זר היישובים, בית הגדי, גבעולים, זמרת, זרועה. זר היישובים, יושביה, כפר מימון, מלילות, מעגלים. זר היישובים, סעד, אלומים, שוקדה, שיבולים. זר היישובים, שובה, שרשרת, תושייה, תקומה.
התקווה. מאמין. Yeah.
אתה משיח. אני מאמין. תם הטקס.